ועם משה ספוז'ניקוב, משה אני הוגה את שמך כהלכה, <laughs> משה הוא נתב השידור שלנו, הוא המאזין שלנו, הוא דואג שהכל יהיה בסדר מהעבר השני של הזכוכית ולאן שגלי האתר האלה מגיעים חברים וחברות. ויש לנו גם כמובן עיתונים באדיבות רשת סטימצקי, הרבה שבועונים, הרבה ירחונים, יומונים, באדיבות סוכנות די a בזמן אמת חומר חומר ועוד חומר זמן זמן פחות. טוב, נתחיל ב-time, השבועון הבינלאומי, האמריקני בינלאומי אם תרצו, והכותרת היא Is America islamophobic? אני אסביר לכם בדיוק במה מדובר. קודם כל, מה המשמעות של הדבר? האם אמריקה היא שונאת איסלאם, Islamofobic? תראו את האירוניה של ההיסטוריה. הלוא עצם המונח אסלאמופוביה מתחיל ממונח קודם לו והוא יודו שנאת יהודים. וזהו מונח שנקבע נוסח בידי פסיכיאטר יהודי אחד בשם דוקטור לאו פינסקר, יהודי רוסי, מאבות הציונות, חובבי ציון, אם תרצו, שמרכזם היה באודסה, והוא שהשתתף במלחמות רוסיה. והיה וטיפל בפצועים והיה כמובן גם חולה רופא שטיפל בחולי נפש קבע את המונח והוא אמר יהודופוביה, שנאת יהודים, זאת מחלה מחלה בדיוק כמו הידרופוביה, השם הרפואי שניתן לכלבת בדיוק כמו קלאוסטרופוביה, השם שניתן לאנשים שסובלים ממקומות סגורים וכן הלאה וכן הלאה והמונח הזה הופך עכשיו להיות אצל אורכי הטיים הבינלאומי לאיסלאמופוביה. כולם משתמשים כבר במונח הזה בארצות הברית, בלי לדעת שמי שכונן את עצם המונח היה חובב ציון, יהודי אחד מהמנהיגים, לייב פינסקר. בואו נתקדם. מה יש במאמר עצמו? המאמר הוא מאמר מעניין כי מביאים כאן נתונים שאני לא יודע מה לומר לכם, אם נכונים או לא נכונים, אבל על פי הנתונים הבסיסיים של העיתון, יש בארצות הברית היום שניים וחצי מיליון מוסלמים, מכלל אוכלוסייה של שלוש מאות וחמישה מיליון וחצי, או שלוש מאות ושישה מיליון. אני מכיר נתונים אחרים שמדברים על כך שיש מספר הרבה יותר גדול של מוסלמים בארצות הברית, אפילו יותר גדול ממספר היהודים. היהודים היום בארצות הברית הם משהו כמו חמישה וחצי, רבע לשישה מיליון, נגיד כך, משהו כזה. אבל טוב, נניח לדבר הזה, כי יכול להיות שהם מתכוונים רק למוסלמים שהגיעו מארצות האסלאם ולא לאמריקנים שהתאסלמו וכאלה יש רבים מאוד, בייחוד בקהילה השחורה בארצות הברית. אבל איך שלא יציירו את הדבר הזה, מכלל 306 מיליון האזרחים האמריקנים ישנם 1,900 מסגדים בכל אמריקה. 1,900 מסגדים. בגרמניה למשל, האוכלוסייה היא 82 מיליון, ועל כך אין עוררין. מספר המוסלמים שם נע בין 3 מיליון ו-200 אלף ל 3 מיליון, ו-400 אלף, ויש שם 2,600 מסגדים. בגרמניה, אחד מהם לפני שבועיים נסגר, כי זה היה המסגד של עטה, שנכנס עם, ה... עם המטוס שהוא חטף בבוסטון למגדל המזרחי של מגדלי התאומים. צרפת, 65 מיליון. מספר האוכלוסייה, עומדים את מספר המוסלמים שם בחמישה מיליון וחצי. אבל שוב, ראינו גם בלפואה וגם בלאקספרס אונטרנציונל וגם במקורות אחרים שאין לנו מספרים בדוקים, כי חלק גדול מהמהגרים לצרפת הם מהגרים בלתי חוקיים או שלא מזדהים כמוסלמים, המספר לאשורו הוא כנראה הרבה יותר גדול. יש מכל מקום בצרפת אלפיים ומאה מסגדים. ב-UK, זאת אומרת בבריטניה, ששם מקורות האסלאם או האזרחים המוסלמים הם בעיקרם מהמאגר של תת-היבשת ההודית. פקיסטן, ואחר כך האזורים שמסביב, נקרא לזה כך, שמגיעים לבריטניה. בריטניה היא מדינה של 62 מיליון בני אדם, מעריכים את מספר המוסלמים שם ב-2 מיליון ו-400 אלף. שוב, ההערכה כנראה נוטה למטה. הערכה הרבה יותר נמוכה ממה שמקובל לחשוב, יש בבריטניה 1,500 מסגדים. בספרד, שבה המסגד הראשון לאחר סיום הרקונקיסטה ב-1492, אתם יודעים זו שנה מיוחדת במינה 1492, זו השנה שבה גירשו את היהודים מספרד, באוגוסט אותה שנה, זו השנה שבה קולומבוס גילה את אמריקה. או לפחות חשב שגילה את הדרך החדשה להודו, הכל טעות כמובן, וזוהי השנה שבה בתחילתה, בפברואר, גורשו אחרוני המוסלמים מחצי איברי, הכל ב-1492. אז עד לפני כעשור לא היה אף מסגד בספרד, ונתנו אפשרות להקמת מסגדים, יש היום 800 אלף מוסלמים בספרד, שמונה 46 מיליון, הם בעיקר בדרום ספרד, הם באים כפועלים, פשוט פועלים חקלאים בעיקר. פועלים לעבודות שהספרדים עצמם, כמו יתר האירופאים, לא רוצים לעשות, לא רוצים לנקות בתי שימוש ציבוריים, לא רוצים לשרת בבתים, לא רוצים לבשל במסעדות, אז עושים את זה המוסלמים שמגיעים מצפון אפריקה. יש בספרד היום 454 <אח> מסגדים, מסביר לנו המאמר, מסגד לא חייב להיות משהו מפואר עם מנהרת וגבוה וענק, זה יכול להיות חדר פשוט. אין חובה שמסגד יהיה מצויד במנהרת. אז צריכים להביא גם את זה בחשבון, מה מספר המוסלמים, שם אמרנו 800 אלף, אולי אפילו מיליון. בקנדה, מדינה של 34 מיליון בני אדם, על אזור גיאוגרפי שהוא השני בגודלו בעולם, אחרי, אחרי רוסיה, סליחה, ישנם מיליון מוסלמים, מיליון מוסלמים. חלקם מאוד מאוד לא אוהבים את ישראל. ויש בקנדה 198 מסגדים. אלה הנתונים. באמריקה, מאז ה-11 בספטמבר, האהבה למוסלמים, בוא נגיד בלשון מתונה, לא עלתה. לאמיתה של דבר האיבה מאוד גדולה, והם מנסים לברר כאן. הסיפור הוא כמובן הסיפור של גראונד זירו. גראונד זירו זאת נקודת האפס, זה המקום שבו מגדלי התאומים, מרכז הסחר העולמי, קרסו לאחר ההתקפה של אנשי בלאדן, התקפת המטוסים המתאבדים. שוב, אני מזכיר לכולנו, 11 בספטמבר 2001, זה תשע שנים. ושם מתעקשים כמה מוסלמים שמקבלים סיוע מערב הסעודית להקים מרכז מוסלמי ומקדש שיקרא קורדובה. אז המתנגדים להם באים ואומרים, קורדובה זה אותה שם של עיר. מוסלמית בספרד שנכבשה מידי הנוצרים ונקראה עם כל המסגדים שלה, קורדובה זה דט, כל זה רוצים היום לחדש. שום דבר כאן לא בתמימות ושום דבר לא במקרה. באים האמריקנים האחרים ואומרים רגע, אבל יש חוקים במדינה הזאת, הם עברו את ועדות הקבלה של אזורי התכנון, ועדות התכנון רוצים להקים שיקימו. אומרים האחרים יקימו אבל במקום אחר. אובמה, נשיא ארצות הברית, אנחנו גם את זה מכירים, הוא נשיא ש... איך נאמר בעדינות? לא כל כך יודע להחליט. אז הוא קם ביום ראשון בבוקר ואומר, בעצם זה היה בערב, בסעודה המפסקת של הרמדאן, הוא אמר, יש למוסלמים זכות להקים את המסגד שם איפה שהם רוצים? לא, הם, הם זכאים להקים מסגד איפה שהם רוצים. למחרת, אחרי שקמה צעקה גדולה בציבוריות האמריקנית, הוא אמר, כן, אני דיברתי על העיקרון של החופש הדני, הדתי, אבל לא דיברתי על החוכמה שבהקמת המסגד דווקא במקום הזה. הציבור האמריקני לא כל כך אוהב את זה, 63% מתוכו לא רוצים שם את המסגד, יש לנו כאן בעמוד 18 נתונים נוספים. בכלל, אה, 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 אתם יודעים מה? יש כאן משהו מדהים נוסף. שאלו את האמריקנים, האמריקנים הרי ידועים כבורים ועמי ארצות. אה, לא, לא רק הם, בואו בוא, יד על הלב, גם אצלנו לא חסרים חבר'ה שלא יודעים מימינם ומשמאלם, אבל האמריקנים באמת מחזיקים <laughs> בשיא. שאלו אותם אם לדעתם אובמה הוא מוסלמי או נוצרי, כי אובמה הרי התחייב במסע הבחירות שלו שהוא נוצרי מאמין והוא הולך יום-יום לכנסייה, והיה שם אפילו הכומר הזה, ירמיהו המקלל, שלימד אותו, אותו לשנוא יהודים והטביל את ביתו לנצרות וכן הלאה וכן הלאה. 24% מהאמריקנים סבורים שאובמה הוא מוסלמי. מה אתם חושבים? 24% אחוזי, זה פשוט לא יאומן. אבל העניין הוא שבארצות הברית, בהיסטוריה של ארצות הברית, הייתה הרבה התנגדות לכל מיני קבוצות מיעוטים, כולל יהודים. כולל יהודים. המושל הראשון של, של מה שיהיה יותר מאוחר, ניו יורק, אז ניו אמסטרדאם, פיטר סטייבנסנט ההולנדי, רצה לסלק את היהודים ממנהטן ב-1654, כי הם יזהמו את הקולוניה. לדוגמה, גם הקתולים נרדפו וגם הסינים נרדפו, אבל uh, כאן הכעס נגד המוסלמים שוטף את כל אמריקה, והמוסלמים עצמם מודים, מודים שהרבה יותר נוח להיות מוסלמי בארצות הברית, למרות כל הסינאה, מאשר באירופה. בשוויץ היה רפרנדום, משאל עם, לא יקימו מנהרטים, זאת אומרת צריכים של מסגדים, לא יקימו, אסור. בצרפת חוק הרעלה. או חוק הכיסוי, כיסוי הראש הזה. חברים, גם חוגים מוסלמים עצמם, אני חס וחלילה, לא, אי אפשר לגנות באופן גורף את כולם, אבל גם הם, חלק מה, מהחוגים האלה, מתנהגים באופן שבכלל לא דומה למה שהיה בתקופת ההשכלה אצלנו, בתקופת התחייה של, ה, של התרבות העברית, כשהמשורר העברי אומר, היה יהודי בביתך ואדם בצדך, שכשאתה יוצא החוצה, אל תתבלט, אל תהיה שונה מאחרים. אז המוסלמים דווקא, אין להם את אותו יל"ג שיבוא ויאמר להם את הדברים האלה, ואני מביא כאן ידיעה, לדעתי לפחות מדהימה, מהדיילי מייל של יום חמישי. יום חמישי זה עכשיו. מהי הידיעה? ובכן, בשבעה ביולי אלפיים ומה? 2006, ו... נדמה לי, היו פיגועים נוראים בלונדון. ברכבת התחתית ובאוטובוסים, נרצחו באופן הזה על ידי מתאבדים 52 בני אדם. עכשיו, הבריטים, הבירוקרטיה שם טובה בערך כמו אצלנו. אתם מכירים את הסיפור על ניצולי השואה וקורבנות אחרים, עד שהביטוח הלאומי ועד שזה ועד שזזים ועד שבתי משפט אפשר למות פעמיים מזקנה. אז גם בבריטניה אותו דבר, והמשפחות דורשות פיצויים מהמדינה ומגיעים להם פיצויים. ובתי המשפט דנים ודנים ודנים, והנה, ה-52 משפחות האלה כבר התאגדו ועמדו לקבל את הפיצויים על אובדן יקיריהם בפיגועים של ה ביולי בלונדון. <laughs> אני צוחק, צריך לבכות ולא לצחוק. ואז מופיעה הגברת חסינה פאטל. מי זאת הגברת חסינה פאטל? היא האלמנה של המנהיג של הטרוריסטים. בלונדון, שפוצצו את עצמם ברכבת התחתית. ואז היא באה ואומרת, גם אני קורבן, גם אני רוצה כסף. וחביבי, יש להם עורכי הדין, יש לה את עורכי הדין הכי טובים. אז עצרו את כל התהליך, היא רוצה להיכנס לתוך קבוצת ה-52 משפחות שהגישה תביעה קולקטיבית. 52 המשפחות אומרות, תלכי לעזאזל, מנוולת. אנחנו לא רוצים אותך כאן. אנחנו לא רוצים שום חלק איתך. בעלך הלך ורצח את יקירנו. לא, היא אומרת, גם אני קורבן, גם אני סובלת מזה שהוא איננו. אז גם לי מגיעים פיצויים. נו, שמח, עכשיו אף אחד לא יקבל כלום הרבה זמן, זה ייקח עוד שנים. קיצור, העולם הזה הוא עולם מטורף לחלוטין, והאיסלאם הקיצוני משחק תפקיד לא קטן בסיפור הזה. אבל לא רק האיסלאם הקיצוני. אני מחזיק ביד את לאקספרס International, הצרפתי. וכאן הכותרת, אוף, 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 הכותרת היא המאפיה, הגנגרנה של אירופה. הם יודעים על מה הם מדברים. הם עשו שם, הם כיתה, הם עשו שם חקירה גדולה מאוד, כמו של אקספרס יודע לעשות, שמשתרעת על עשרות עמודים, מתחילה בעמוד 20, ומביאים לנו נתונים מזעזעים על מה שקורה באירופה. קודם כל, כדי שנבין במה הדבר... עוסק מנקודת ראות אסטרטגית. עם כל הניסיונות להיאבק במאפיה באיטליה, למשל, המאפיה מגלגלת בין 120 ל-150 מיליארד אירו כסף שחור שהעם האיטלקי, האוצר האיטלקי, לא נהנה ממנו, מפני שלא משלמים עליו אפילו סנט אחד מיסים. וזה מהווה בין חמישה לשבעה אחוזים מהתוצר הלאומי הגולמי של איטליה. עכשיו, במשבר כלכלי כזה, אתם מתארים לעצמכם מה זה שבעה אחוזים? זאת המאפיה. עכשיו, המאפיה השתלטה גם על צרפת, הם מביאים כאן גם את שמות המשפחות וגם את המקומות, למשל, משפחת קנדלורו. אז היא, יש לה זרועות תימנון גם בפריז וגם בסטרסבורג. ו וגם במונקו, או, כל הערים. יש לנו, למשל, בטולוז, משפחת פירומלי. אני לא שמעתי על המשפחות האלה, אני מניח שגם רוב המאזינים שלנו לא, אבל אלה משפחות של המאפיה, מאורגנות היטב, הן עוסקות בפרוטקשן, בהגנה, הגנה, הגנה אויב הבועל להגנה. סחיטה, סחיטה. הן עוסקות ב... בהפצת קוקאין, יש לנו כאן מפה עולמית, איפה מפיקים, ואיך זה הולך, ואיך הם משתלטים על זה, כל הערים בצרפת. בואו נעבור הלאה, אתם חושבים שרק צרפת שם נמצאת? איפה? מסתבר, הטריטוריות החדשות של משפחות המאפיה, זאת הכותרת, בגרמניה, גרמניה, עמוד 25, מפה ענקית, הם השתלטו גם על גרמניה, ומראים לנו. את הערים, למשל, ברלין, ברלין, יש שם האיחוד של משפחות הפשע של הקמורה סקונגליאנו, בברלין. ברלין, איך זה בברלין? טוב, יש בברלין 450 אלף, יש בכלל, בגרמניה, תפוצה של 450 אלף איטלקים. אז המאפיה סוחטת גם אותם וסוחטת גם את הכלכלה הגרמנית. ובעמוד 27 יש לנו כאן סיפורים על המפה העולמית, לאן זה הולך. זה, זה למשל יוצא מקולומביה, יוצאים יוצא משלוחים של קוקאין גם לארצות הברית וגם יוצאים לאירופה הצפונית וגם לבלקנים וגם לאיטליה ולארצות המגרב. המפה מראה בחיצים בדיוק איך הדברים האלה מופעלים. כתבה ענקית, ענקית. מה אתם חושבים שספרד ש... ש... נמלטה מזה? מה פתאום? גם בספרד. ספרד, פורטוגל, שמות המשפחות. מאפיה, מאפיה, לאקספרס אונטרנציונל. לפועה. לפועה לשם שינוי, ככה קצת לקחת אוויר. מוסף מיוחד שעוסק בדלניידה. והנוסף הזה הוא מעניין כדי שיהיה לנו סדר גודל של מה ש... יש לנו טירה מחוץ לפריז, כן? באחד האזורים הכפריים. טירה, היא בסגנון של טירה, לא צריך להשתגע, אבל היא בכל זאת, זה, זה משהו של 350 מטר מרובע. גנים נפלאים והכול, והבית עצמו, 350 מטר מרובע צריך להספיק לזוג צעיר, אני מניח, לא? אז זה עולה 800 אלף יורו, אבל, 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 אתם <laughs> רוצים דירה בפריז של 144 מטר מרובע, שזה גם מרווח ולא חסר כלום, אבל זה, זה לא ארמון, זה יעלה לכם מיליון 950 אלף יורו. בפריז, באחד המקומות הטובים, במרכז, ב... יש שם אחד הפרברים של פריז, שוב, דירה של 212 מטר מרובע. שני מיליון שבע מאות וחמישים אלף אירו, כסף כיס מה שנקרא. טוב בואו נתקדם ונראה מה יש לנו באיקונומיסט. האיקונומיסט השבוע רואים ככה תחרות של הורדת ידיים, שני ענקים, הודו וסין, מתחרות אחת בשנייה. הם שני שתי הכלכלות הענקיות שצומחות. יש כבר בצד יושבים אנשים ואומרים הנה הנה, הנה ארצות הברית שוקעת, הרי דיברנו על כך בשבוע שעבר, דיברנו על כך ש... הנה, לפני שבוע, עשרה ימים, לא יותר, התברר שהכלכלה השנייה בגודלה בעולם אחרי ארצות הברית היא הכלכלה של סין. עברה את גרמניה, עברה את יפן, עברה את כולם. עכשיו היא אולי תעבור עוד מעט את ארצות הברית, ויש לא מעט אנשים שיושבים ומחכים לזה, כי בהרבה חלקים בעולם אין אהבה גדולה לארצות הברית. אבל צריך לחכות ולראות מה יקרה הלאה. יש לנו כאן גם... סיפור מאוד מעניין במדור המדעי של האקונומיסט והסיפור עושה בחקירה מעניינת שעשו ישנו אזור ב בים הצפוני שהוא נקרא בוקאן והוא קרוב לגרמניה ובתקופת מלחמת העולם השנייה לא דאגו בו דגים כי הייתה סכנת נפשות לך תתעסק עם צוללות גרמניות אז הלכו ובדקו נתונים של הדבר הזה. באחת האוניברסיטאות עשו בדיקה מאוד מעניינת של, של האזור, ורצו לראות מה היה מצב הדגה לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, ואיך הפסקה בדייג השפיעה. ובדקו שלושה סוגי דגים, הדוק והדג הלבן וקוד, שלושה סוגים של דגים מאוד מפורסמים שם באזור, והנה הסתבר ש... באמת היה שיקום באותו אזור. עכשיו, זה מעניין כי הדגים באזור הזה נודדים והם עוברים מעונה לעונה בתוך הים הצפוני, מאזור שבו לא דגו במהלך המלחמה, לאזור שבו כן המשיכו לדוג במהלך המלחמה, כי הוא היה קרוב לחוף האנגלי. והרי האנגלים היו צריכים לאכול בוודאי בזמן המלחמה. אז בדקו וראו שלמרות הנדידה הזאת, לאזורים שבהם כן דאגו אותם, הייתה, היה שיקום יוצא מן הכלל של המדגה כשהפסיקו לדוג שם. בייחוד בין הדגים שהיו בני 4, 5, 6, 7 שנים ויותר. דווקא הדגים הצעירים לא עלו במספר. למה? כי הדגים הגדולים יותר, שניתנה להם הזדמנות לגדול, טרפו את הקטנים. אחד ניזון מהשני. מאוד מעניין הדבר הזה. במילים אחרות, אנחנו יודעים שמצב המדגה בעולם, באוקיינוסים, בימים, הוא קשה מאוד. לא טוב. וזה אומר שאנחנו עומדים כבר עכשיו לפני על אברי פי פחת. שיש ציים גדולים של אוניות דייג משוכללות והכול, ואין להם בשביל מה לצאת לים כי כבר אין מה לדוג. אבל אנחנו יודעים יחד עם זה שאם תהיה הפסקה בדייג תהיה התאוששות, בכך אין שום ספק. שום ספק. עכשיו אני מסתכל בשעון ולא מאמין למראה עיניי, השעה כבר תשע עשרים ושש דקות, יש לנו, נעשינו פופולריים, אוי אז אולי תיתן לנו מקבץ קטן, ואחר כך נחזור לענייננו, ואתם, גבירותיי ורבותיי, אנא, אנחנו בשבת עולמית, אל תלכו לשום מקום. 835 17 17. ז'אנטיק, יודעת לגעת. גם אם לא תדע מה זה אדום מתוק ויש לו גרעינים של אבטיח, עדיין שיחה לחו"ל ב-013 נטוויז'ן תעלה רק תשע אגורות לדקה. תשע אגורות, רק תשע אגורות לדקה. איפה תחת שלוש לחו"ל. כפוף לתקנון. לגנוב או לא לגנוב? לגנוב. לא, לא לגנוב. לגנוב. הקטנה שמחקה לי בגן יותר חשובה. אפשר לגנוב את הפסים ולהספיק לחצות. זהו, שלא. גונבים פסים, גונבים חיים. מוגש על ידי רכבת ישראל. גם אם לא יעוף עליי חול, שנייה אחרי שנמרח מקרי מגנה, עדיין שיחה לחול ב-013 נטוויזן, תעלה רק תשע אגורות, נשבע... תשע אגורות, לדקה... לה. התערפות חייגור, 1-800-013-013. 013 לחול. כפוף לתקנון. קרנבל החשמל, רק בסניפי עליו. חגיגה מטורפת של אלפי מוצרי חשמל ואלקטרוניקה ב-20 אחוזי הנחה, וגם 24 תשלומים שווים. איפה? רק בסניבי עליו. קרנבל החשמל. רק בשביל העם. <המתערט> <ע athletik> זהו, שבנו לענייננו, השעה כעת תשע עשרים ושמונה דקות. אנחנו שתי דקות לפני נקודת המחצית. החומר, נאמר אחרת, הרמות העיתונים כאן על שולחן המערכת בכלל לא מראות שום סימן של התעייפות. ואני רוצה לקפוץ לווסטריט ג'ורנל של יום חמישי. כאמור, טרי שבטרי, יש מאמר גדול עלינו, על ישראל. מאמר... שהוא גם משמח מאוד וגם עצוב, עצוב מאוד, מפני שמסתבר שמה שנקרא סטארט-אפ, התחלה של איזה רעיון בעולם הקיברנטי, הסייבר ספייס, עולם השליטה מרחוק, תוכנות מחשב והדברים מן הסוג הזה, וכל מיני יישומים לפלאפונים ולשמלאפונים, אתם יודעים על מה אני מדבר. הישראלים נורא נורא חכמים. פר קפיטה. אין עוד, פר קפיטל, על פי גולגולת, אין עוד מדינה בעולם שמתקרבת לכל כך הרבה סטארט-אפים. איפה מתחילה הבעיה? מתחילה הבעיה שכשיש סטארט-אפים, חלקם, כמובן הרוב הגדול, לא עולה יפה. מה לעשות? כך זה בכל העולם. אבל חלקם מצליחים, ומצליחים מאוד, אנחנו יודעים את זה. יודעים את זה, מצליחים בכל העולם. אבל ברגע שיש קצת הצלחה, באה חברה מבחוץ, קונה. והכל עובר החוצה, והנכסים וה, הרוחניים האלה, שיכולים היו לספק עבודה להרבה אנשים, לאלפי אנשים, ולהכניס לנו הרבה כסף לאוצר במיסים, ו, ו, ולהפרות עוד מחשבה ועוד אנשים ועוד ועוד ועוד, כל זה יוצא מגבולות המדינה. למה זה יוצא מגבולות המדינה? שואל המאמר, יש מספר גורמים ולא גורם אחד בלבד. קודם כל, יש מחסור גדול במה שנקרא... מימון Second Stage Funding, זאת אומרת, אחרי שהסטארט-אפ מאוד מצליח והרעיון הוא מצוין, צריך להמשיך ולהשקיע בו וההשקעות הן גדולות מאוד. אז בתחום הזה אנחנו מתייבשים, אין לנו השקעות, מה שנקרא second, second Stage Funding, השקעות של, של דרגה של השלב הבא, כמו שאומר. הדבר השני הוא, יש, לא תאמינו, מחסור ב ב ב בישראל, ב... במנהלים מוכשרים מקומיים. תתפלאו. אני יודע, אני יודע, יש הרבה אנשים שהולכים, רואים אותם גם, ב, גם ברחוב, ורואים אותם גם בכל מיני פרסומים, והם מעונבים, ויש להם הרשת פנים חשובה, ותמיד הם הולכים עם איזה ארבעה טלפונים מסביב לחגורה, והכול, אבל לא כולם כל כך מוכשרים. מנהלים מוכשרים באמת, אולי לא מופיעים בפרסומים, אבל הם משפיעים מאוד על החברה שלהם, וכאלה אין מספיק בישראל. זה דבר שני חשוב מאוד. עכשיו, דבר נוסף, והוא די טרגי. המחשבה של הישראלים היא, תראו כמה שהם מדייקים, היא איך להרוויח מהר, איך לעשות את המכה, את הברקה. אין מחשבה לטווח ארוך. עלינו על רעיון טוב. באה איזושהי קבוצה אמריקאית, נתנו 20 מיליון דולר, נתנו 50 מיליון דולר. יא חביבי, קצת סבלנות, קצת מחשבה מעבר לאופק, עוד קצת מימון, ואתה יכול ליצור כאן אימפריה שתניב מיליארדים. לא. אז זה הישראלי לא כל כך חושב, ויש כאן, יש כאן גם... גם בעיה של הבירוקרטיה הישראלית. שהיא לא הכי הכי מרכזית, אבל היא חלק מהבעיה. חבל, זה נורא כואב לקרוא את המאמר הזה, כי מצד אחד, כמו שאמרנו, מחמאות יוצאות מן הכלל, אבל מצד שני, יש לנו בעיה מהותית, לא פשוטה. לא פשוטה. למה אנחנו לא יכולים את השכל הטוב הזה, לנתב אותו בצורה כזאת שהוא יביא ברכה גם לדורות הבאים? אני מספר להם את כל זה בעקבות מה שדיברנו בשבוע שעבר על אותו מאמר. בניו יורק טיימס שמדבר על גילויי הגז האדירים של ישראל שהם אחד מהגדולים בעולם ואומר שיכול להיות שהברכה הזאת תהפוך לקללה כי דווקא מפני, אתם זוכרים, דווקא מפני שחיינו בעוני של מחצבים נאלצנו להשתמש במוח היהודי, בשכל היהודי ובגלל המבנה הפוליטי בישראל מאוד איתך יכול להיות שאם לא נתעשת אז כל אוצרות הגז האדירים האלה יתחילו להתבזבז בחגיגה, באוריה של בזבוזים על בסיס פוליטי ואחר, ואנחנו לא נהנה מזה. והמאמץ השכלי שהיה לנו עד עכשיו עמד לזכותנו, ילך ויתעמעם, נאמר כך. זהו, ה-International Phibium של יום שישי, הם מאוד מודאגים מהאמריקנים, מה-ground zero. זה משגע אותם, הדבר הזה, שההתנגדות להקמת המסגד, בייחוד עיתונים ליברליים כמו ה-New York Times, מעוררת שימת לב גדולה בעולם. אבל מה זה נקרא מעוררת שימת לב בעולם? הלוא המוסלמים עצמם מעידים שלמרות כל המהומה הגדולה בארצות הברית, עדיין עדיף להיות מוסלמי בארצות הברית, הליברלית, הפתוחה, מאשר באירופה, עם שווייץ שסגרה את המנהרטים ועם צרפת ומדינות אחרות שהולכות ומצרות את צעדיהם של המוסלמים, כפי שכבר דיברנו. אבל עיקר הטענה של הניו יורק טיימס היא שלא מבינים אותנו, לא מבינים שהוויכוח בתור ארצות הברית הוא ויכוח עקרוני על פירוש החוקה האמריקנית ועל חופש הדעת. ואת זה באירופה לא כל כך מבינים וחושבים, נה, nah, בסדר, אז הם קצת מתווכחים להם, כן מזגן, עוד מזגן, פחות או יותר. ועוד סיפור יש לנו על הומוסקסואליזם בצבא האמריקני. הומוסקסואליזם, אתם יודעים, זה גם נשים וגם גברים. זה חד מיני, הומ.. הומ.. סקסואלי, זה חד מיני, זה יכול להיות גם לסבים ולסביות וגם, וגם גברים הומוסקסואלים. והתופעה קיימת בצבא ארה״ב, הם מביאים כאן מאמר על דווקא ווסט פוינט, ווסט פוינט, האקדמיה הצבאית המהוללת של ארה״ב, שממנה יצאו גדולי הגנרלים והנשיאים ומי לא יצא מווסט פוינט, אז מסתבר שבווסט פוינט יש קהילה קטנה של הומוסקסואלים, נשים וגברים, שיש להם קוד משלהם, והם מכירים אחד את השני בתנועות, זה מין קצת סתרים כזאת. עכשיו, הצבא האמריקני חייב לפעול על פי התקנות, והחוק קובע בארצות הברית שאתה מתגייס לצבא, את מתגייסת לצבא האמריקני, זה הרי על בסיס התנדבותי והופכים להיות שכירים של המדינה, בסדר. אם אתה לא מכריז על עצמך, אם את לא מכריזה על עצמך כהומוסקסואל או הומוסקסואלית, אז אף אחד לא ישאל אותך. לא ישאלו, אל תכריזי, תמשיכו להיות בה. אבל אם אתם מתבטאים באופן כזה, אז תלכו מכאן. והסיפור הוא סיפורה של קטרין מילר, שלמדה בווסט פוינט ארבע שנים, והייתה... אחת הטובות בכיתתה, הלימודים שם הקשים, גם פיזית וגם צריך הרבה מתמטיקה, פיזיקה והכל, והיא היא בחורה מאוד מוכשרת, אני גם רואה בצילום שהיא בחורה נאה מאוד, אבל היא לסבית, היא לא דיברה על זה, אבל היא בפייסבוק הכניסה מידע על עצמה לא יודע, חיפשה חברות, או שיש לה קבוצה שבה היא רוצה להביע את עצמה, ואיכשהו הדברים האלה הגיעו גם למפקדה של רסט פוינט, אז אמרו לה בואי נמנע משערורייה תגידי שאת רוצה להסתלק מכאן וגמרנו, ואנחנו נקבל את זה. אז ככה זה היה. אבל ישנה שם הבעיה. ישנה בצבא האמריקני בעיה, מפני שההומוסקסואליזם קיים, וישנם, כפי שראינו ממאמרים קודמים, תופעה שהייתה בבריטניה, שהרבה קצינים פרשו מהשירות, בטענה שבאו ואמרו, תראו, אנחנו נמצאים בתנאי קרב, בתנאים קשים, חיילים הולכים להתקלח במקלחת, אני לא רוצה להיות אובייקט מיני של, של חייל. שמסתכל עליי ואני לא יודע מה, מה עובר עליו. לא רוצה, לא רוצה, זה לא מתאים. יש בעיות, זה לא פשוט הסיפור הזה. כאן יש לנו בניו יורק טיימס מאמר של רוברט וורף על סטונינג, על סקילה באבנים. אז אתם לא תאמינו איך הוא מצליח לגלגל את זה כך שמי שאשם זה היהודים. כמובן היהודים. איך הוא מצליח? הוא מספר על האיראנים ועל על סקילה ועל... ועל על כך ש, שזה בא מהתקופה השבטית, ובקוראן לא מדובר על כך שאפשר לסקול אנשים, אבל ביהדות, ביהדות, ביהדות כמובן שאפשר. זה כתוב בתורה, כאן הוא כותב ומסביר, ו... ואז הוא בא ואומר, מה, מה בעצם הבעיה? יש הנדפול, uh, קומץ של מדינות בעולם המוסלמי שמתירות סקילה, אז מזה אתם עושים... כזה עניין, בסך הכל במה מדובר? מדובר בקומץ של מדינות, באיראן, בערב הסעודית, בסומליה, בסודאן, בפקיסטן, בניגריה, קומץ! קומץ. אבל אחרי שגומרים לקרוא את המאמר, יודעים שוב שהיהודים אשמים. שיהיה, שיהיה. אני עדיין עם האינטרנטיונל שלנו, יש לנו סיפור מעניין, אני סקרן לדעת, מוישה, אם אתה יודע את זה. ישנן שתי ערים חדשות. במצרים, השכנה שלנו, שהקימו לאחרונה. אחת נקרא שישה באוקטובר סיטי, או... Oh, כן. Okay. השנייה נקראת קהיר החדשה. והערים <laughs> האלה הוקמו ממש ממש בשנים האחרונות, בגלל שקהיר נשפכת. נשפכת למעלה מ-20 מיליון תושבים. זאת לא עיר זה, מה שנקרא מגה סיטי. משהו מפלצתי. ופקקי התנועה בקהיר זה, זה משהו שלא ייאמן, אנחנו מתלוננים על פקקי התנועה כאן, משחק ילדים. אז הם החליטו, השלטונות, לפתור את הבעיה, והלכו משהו כמו בנסיעה בכביש מערבה, ומשהו כמו לכיוון המדבר, מקהיר, משהו כמו 60-70 קילומטר משם. בנו את שישה באוקטובר סיטי, ועל ידה גם את ניו קהיר, קהיר החדשה, ואנו ווריש, המעמד הבינוני הגבוה והגבוה, בונים שם בתים, יש שם שיכונים בלב המדבר, של שש, שבע קומות, בתים גדולים. השישה באוקטובר סיטי כבר היום מונה למעלה ממיליון, וכבר עכשיו הדרך לשתי הערים האלה, מקהיר, כשרוצים לברוח מהעיר לשם, סתומה! מפקקי תנועה כמובן, אלא מה? מפקקי תנועה. בואו נראה, באינטרנט יש לנו כאן מאמר מאוד מעניין, בוא תעלה לי, תעלה לי, הנה הוא עלה, יאללה. מהניו יורק טיימס של הבוקר, וזהו מאמר, הנשיא אובמה הבטיח לפתוח את מערכת המשפט הצבאי, ולהראות יותר שקיפות, גואנטנמו, מקומות אחרים. והנה כאן החליטו שבית דין צבאי יעלה או יפתח לציבור דיונים בפעם הראשונה. והדיונים נוגעים לנער בן 15 באפגניסטן, שכלוא עכשיו בגמנטנמו. זה היה כבר לפני כמה שנים. כשהיה בן 15 הוא זרק רימון יד על רכב אמריקני, הרג חייל, פצע שניים, יביא אותו למשפט צבאי, והציבור יראה שהצבא האמריקני הוא צבא נקי. טהור כפיים, כאילו שאפשר במלחמה להיות דבר כזה. אז מה מסתבר? עכשיו הם רוצים להפסיק את המשפט, או רוצים להגיע איתו לאיזה הסכם טיעון כדי לעבור למשהו יותר קל. מדוע? כי מסתבר שהחוקר שחקר אותו, אמר לו, אם לא תגיד לי בדיוק מה עשית, ולא תגיד לי מי החברים, אני אקח אותך לאיזושהי קבוצה של חבר'ה, הוא היה בן 15, נער כנראה נאה, אני מניח, והם יאנסו אותך. אם לא תפתח את הפה, כי כך עשינו למישהו אחר, לנחקר אחר, ואנסו אותו. הוא עבר אונס קבוצתי, והאונס היה כזה שבסופו של דבר הוא מת. והנער המפוחד, מסכן גם הוא, אפשר לחשוב, אז הוא הלך והודה בדברים שעכשיו העורך דין אומר, לא קביל, כן קביל. כללו של דבר, הפתיחות הזאת של הצבא הלכה ונסגרה, כי עכשיו הצבא לא רוצה להזמין עיתונאים למשפט. ואז כמובן הניו יורק טיימס ועיתונים ליברליים אחרים באים ואומרים אז איפה טוהר המידות ואיפה כאן השקיפות ואיפה כאן המשפט הצבאי המסודר וככה חוקרים בן אדם אז הצבא חטף על הראש, יצא, קיבל מכות מצרים מכל כיוון זהו, זה מה שמחזיק הבוקר את uh, עמוד השער של הניו יורק טיימס, רק שתדעו אבל סיפור אחר, סיפור אחר, אני עדיין אני עם האינטרנט שלנו מהצ'יביון וזה לא, לא מהיום, זה מיום חמישי אבל הוא סיפור מאוד חשוב, אנחנו חיים בתקופה קיברנטית, אוי אוי אוי, דיגיטלית, אנחנו מנצלים כל רגע. אתם ראיתם את הדבר הזה, מכון כושר, הולכת עליו בחורה צעירה, אז ככה, יש לה מין אייפוד כזה והיא מקשיבה או למוזיקה או להרצאה, ב, ב, אני יודע מה, במתמטיקה דיפרנציאלית, חשבון דיפרנציאלי, אני סתם צוחק. זה לא מספיק, בזמן שהיא מקשיבה למה שהיא מקשיבה, יש לפניה מסך טלוויזיה, ואז היא יכולה, כמו שאני, <laughs> כאן בשידור יש לי את ה-BBC, ויש לי את סקאי, ויש לי את מה עוד, שמה את פוקס, כדי שאם יהיה חלילה משהו, אז אני מיד אוכל לדווח לכם. יופי. שום רגע לא הולך לאיבוד, היא גומרת. להתעמל, אז היא כמובן מתלבשת, אני מניח שגם בחדרי ההלבשה, הפלאפון עליה. שום דבר כל רגע מנוצל ומנוצל בצורה היפה ביותר. מידע, מידע, מידע ועוד מידע. באים החוקרים ואומרים, אתם חושבים שאתם נעשים יותר חכמים. אתם נעשים יותר מטומטמים. מדוע? מפני שהמוח זקוק להרפיה, המוח זקוק להפסקה. וזה דבר שאנשים לא נותנים עליו את הדעת. אי אפשר כל היום רק להעמיס מידע ומידע. המעגלים החשמליים במוח צריכים קצת הפסקה. מפני שאז אנחנו מפסיקים להיות יצירתיים, קריאיטיביים. אדם צריך לשבת על גדות הנחל, להסתכל בדגים ששתים, לא שיש כל כך הרבה נחלים אצלנו, ולא כל כך, ולא, ולא נחלים נקיים שדגים אוהבים לשחות בהם, אבל משהו מקביל על חוף הים, לראות את הגלים, בלי טלפון, בלי פלאפון, בלי אייפוד, בלי איישמוד, בלי שום דבר, אתה והטבע, או לשבת עם חבר ולשוחח, סתם שיחה על כוס קפה, בלי כל המכשירים, בלבלבל, תצא, בלבל, בלבל, בלבל. כל העצבים האלה, כי המוח זקוק לזה. ואנשים שהם יצירתיים, אם הם עוסקים, אם הם חושבים שהם מוסיפים מידע בשיטה הזאת, אז הם רק פוגעים ביכולת היצירה שלהם. זה שמה, מה שהם עושים. זהו, אני, אתם בוודאי שומעים שאני צריך קצת מים, נכון? אז מוישה, כיוון שאנחנו פופולריים, נשמע עוד מקבץ פרסומות, אני אלגום כמה טיפות, ואז נשוב לענייננו כאן בשבת עולמית, ברשת ב',

קרנבל החשמל, רק בסניפי העם. חגיגה מטורפת של אלפי מוצרי חשמל ואלקטרוניקה ב-20% אחוזי הנחה וגם 24 תשלומים שווים. איפה? <ק ib -op> רק בסניפי העם. קרנבל החשמל, רק בסניפי העם. <הלה> שלום, מדברת אביבה, אימא של גלעד שליט. זה כבר יום ההולדת החמישי של גלעד בני, לבד, בשבי. אני קוראת לציבור הרחב להצטרף אלינו בדרישה לראש הממשלה, החזר את גלעד הביתה עכשיו. אחרי ארבע שנים, הגיע הזמן לצאת מהקיפאון. בואו, אנחנו צריכים אתכם איתנו. מוצאי שבת הקרובה, בשעה שמונה בערב, מול בית ראש הממשלה בירושלים. קרנבל החשמל, רק בסניפי העם. חגיגה מטורפת של אלפי מוצרי חשמל ואלקטרוניקה, ב-20% אחוזי הנחה, וגם 24 תשלומים שווים. איפה? Hey! רק בסניפי העם. קרנבל החשמל, רק בסניפי העם. כן, רשת ב', ואנחנו שבים לענייננו השעה כעת 14 דקות לעשר. מה נותר לנו עוד 12 דקות, משהו כזה של, של חומר, זה הרבה הרבה הרבה, ואני, אני עם האינטרנט שלנו, אני מתחיל סיפור מאוד מעניין, מה רופאים עושים כשהם בחברת רופאים, הרחק מן הפציינטים. אז... מסתבר שהם לא, הם, הם דואגים לפציינטים, הם יכולים להיות מאוד נאמנים ולהקדיש להם זמן ולנסות לשפר את בריאותם או להציל את חייהם, אבל כשהם בחברת רופאים הם לא פעם, הם לא פעם מקללים את החולים שלהם ומשתמשים בלשון לא הכי נקייה והשיחות האלה אילו הובאו לאוזניהם של החולים היו גורמות להם לתדהמה אבל מחבר המאמר מסביר לנו שאין קשר בין הדברים ויש צורך כזה של רופאים בחברת רופאים או אנשים שהם קרובים למקצוע והם כמובן חברים קרובים לדבר כך, להתפרק מהמתחים, צריך גם את זה להבין. סיפור אחר מביא אותנו ל-Wall Street Journal והוא עוסק בשאלת הגלוטן. גלוטן הוא חלבון, פרוטאין, שאנחנו מפיקים אותו מחיטה, מסעורה יש נדמה לי עוד כמה צמחים שאפשר להפיק אותו מהם והוא ממצק, למשל, את הבצק שאנחנו בזמן שאופים לחם ונותן צורה יותר טובה, יותר גמישה למוצרים, לשורה של מוצרים שאנחנו אוכלים. אבל גלוטן, יש גם אנשים שרגישים לגלוטן, זה אחוז אחד מהאוכלוסייה במערב אירופה. או בארצות המערב. והאוכלוסייה הזאת אלרגית לגלוטן. מה היא משמע אלרגית? כשגלוטן נמצא אפילו בכמויות קטנות מאוד בתוך הלחם, אז הקיבה מגיבה, באיחוד המעיים הדקים, מגיבים באופן קשה מאוד, והסימנים הם לא הסימנים הכי טובים, זה יכול להיות כאבי בטן ושלשולים ונפיחות וגזים ועצירות לפעמים וכל מיני דברים אחרים. אז אנשים שסובלים מגלוטן משתדלים להימנע מאכילת גלוטן, ויש שורה ארוכה של מוצרים שהם בלי גלוטן, והם נועדו לעזור לחולי הצליאק, כך הם נקראים, חולי צליאק. זו מחלה שניתן לטפל בה, אבל היא הימנעה מגלוטן. עכשיו, בכל אירופה, ארה״ב, וגם אצלנו בישראל, הגלוטן הפך לאופנה. אנשים חושבים שאם הם יימנעו מגלוטן, אז הם אה, כאילו נמנעים מפחמימות, ובאופן הזה הם יצליחו להוריד במשקל, ולהיראות יותר טוב, ולהרגיש יותר טוב. ובאים הרופאים ואומרים, אם אתה לא סובל מצליאק, אם את לא סובלת מצליאק, אין לכם מה לחפש מאכלים שאין בהם גלוטן. זה לא נותן לכם כלום. צריך את הדברים האלה לברר, ולא לרוץ בעיוורון. טוב, ומאמר אחד, מאמר אחר, שמחזיק אותנו, מחזיר אותנו לאינטרנט של מספר לנו על חקירה מאוד מעניינת, שעשו רופאים במרכז הרפואי. ביוסטון. רצו לבדוק אם האקופנקטורה באמת משפיעה על האנשים, או שיש לה, איך נקרא לזה, אפקט הפלסיבו. מהו אפקט הפלסיבו? אפקט הדמה. זאת אומרת, נותנים לי גלולה שהיא עשויה קמח, ואומרים לי, או, זה כדור שהוא מיוחד במינו נגד כאבים. בלעתי אותו, וראה איזה פלא, אני מרגיש יותר טוב. מפני שברגע שאני משוכנע שקיבלתי את התרופה הנכונה, המוח מפריש את החומרים הנכונים כדי להביא לשיכוך כאבים או לרגשה יותר טובה וכן הלאה וכן הלאה. והם uh, עשו מחקר, הם בדקו 455 אנשים שסבלו מכאבים או מחושים כאלה ואחרים, חלקם קיבלו דיקור מלא באקופנקטורה, חלקם קיבלו כאילו דיקור, עשו שם איזה טריק, התוצאות היו אותן תוצאות. ואז הם באים ואומרים, עכשיו חובת ההוכחה של שיטת הטיפול הסיני העתיקה הזאת, הסינית העתיקה הזאת, מוטלת על הסינים או מוטלת על מי שמאמין באקופנקטורה. כי אנחנו לא השתכנענו שזה באמת עובד מעבר לאפקט הפלסיבו. אז אפקט הפלסיבו הוא אפקט מאוד חשוב, בוודאי לשיטת טיפול שקיימת כבר אלפי שנים. אבל צריך לדעת במה מדובר. עכשיו, אנחנו עדיין בענייני רפואה, ואני כאן עם ה-Times הלומדוני, ויש לנו סיפור על... סיפור מאוד מעניין, על קרנית. עכשיו, מדענים הצליחו באוניברסיטת אוטובה ובאוניברסיטת לינקופנינג בשוודיה, הצליחו לגדל קרנית על מצע אורגני. ואת הקרנית הזאת, ביוסינתטיק קוני אז, מתכוונים עכשיו, אם, הדברים, אם הדבר הזה יצליח, והצליחו לגדל אותה כאמור על מצע, מצע ביולוגי, והשתילו את הקרנית בעין של חולה, והיה שיפור גדול בראייה כמובן, פירוש הדבר הוא שאם השיטה הזאת תצליח, על בסיס יותר רחב, היא תביא ישועה למיליוני אנשים שהיום לא יכולים להשיג קרנית, מפני ש... ושקשה להשיג, היא בא באה מתורם, תורם אדם שהלך לעולמו, לא והקרנית צריכה להימצא במצב טוב. זה לא סיפור פשוט. ועוד סיפור, ואני עדיין עם האוסטריט ג'ורנל, והסיפור הזה נוגע לתשישות הכרונית. יש הרבה מאוד אנשים שסובלים מתשישות כרונית, אבל תשישות קשה ביותר, זה אנשים שהמחשבה שהם צריכים לצאת מהמיטה ולנעול נעליים מעוררת בהם חלחלה. עד כדי כך. והם רובצים ימים על ימים ושבועות על שבועות וגם חודשים על חודשים במיטה בלי לזוז כמעט. וזה אסון גדול. והיו כל מיני מחשבות של רופאים שאולי זה עניין פסיכולוגי וזה אולי עניין כזה ואולי עניין כזה, אבל כאן אני קורא בה, על פי המאמר הזה מיום רביעי השבוע, שקבוצת חוקרים באה וגילתה שאנשים שסובלים מתשישות כרונית נושאים בגופם רטרווירוסים. ורטרווירוסים, הרטרווירוסים האלה קרוב לוודאי הם שמחוללים את התשישות ואפשר לטפל בהם בעזרת תרופות שניתנות לחולי איידס. עכשיו, זה לא אותה משפחה. אלה לא הווירוסים של האיידס, אבל גם הווירוסים של האיידס הם רטרווירוסים, מין משפחה ממוסעת כזאת. ולכן התרופות יכולות להשפיע. זה מה שחושבים היום. זהו. והסיפור הבא, דיברנו מקודם על, על כך שאנשים לא מבזבזים רגע וכל הזמן הם עם, עם המכשירים על האוזניים ומסקי הטלוויזיה ו, וכל הזמן מוזיקה ומידע ועוד מידע ועוד מוזיקה, מה שבפירוש לא עושה אותנו ליותר חכמים. אז הנה כאן, במדור בריאות של האינטרנט של ההרדפייביון, יש לנו ידיעה על מחקר נוסף. כי אמר לי מוישה בהפסקה, מה עם השמיעה ונעשים גם חרשים? אז התשובה היא, משה, שנעשים חרשים, כי המחקר מראה שיש בקרב צעירים, בארצות הברית לפחות, ואני לא חושב שבמקומות אחרים המצב שונה באופן מהותי, ישנה ירידה גדולה בשמיעה כתוצאה מכל המכשירים האלה. זה לא סיפור פשוט. ואין ארוחות חינם, זה ברור לגמרי. סיפור אחר שהוא ספק ספורט, ספק ענייני רפואה, או רפואת הנפש אם תרצו, מנסה להבין מה קרה לטייגר וודס. טייגר וודס היה אחד משחקני הגולף הכי מזהירים בהיסטוריה. המשחק הזה, שתבינו מי שלא עוסק בגולף, לא יודע, הוא משחק מאוד מאוד תחרותי, מאוד קומפטטיבי. הוא משחק קשה, כי צריך להכות בכדור בצורה מדויקת מדעית, להביא אותו למרחק גדול. ולהעביר אותו מספר מסוים של, של חורים בדשא, מה שפחות, במה שפחות חבטות, לדייק בפגיעה, זה דבר קשה ביותר. וטייגר וורדס היה כל כך הרבה יותר טוב מכולם, עד שהיה לו יתרון פסיכולוגי על פני שחקנים אחרים, ומדובר ברמה העולמית, שמראש פחדו ממנו, מרמת הדיוק, מרמת ה... המהלומות, ההרחקה של הכדור, כל מה שהוא עשה. והאיש הזה התפרק לגמרי, התפרק בעקבות הגירושין מאשתו. הביצועים שלו היום כל כך ירודים, למרות שהיה לו שיפור בשבוע שעבר וכן הלאה, שספק אם הוא יוכנס לנבחרת ארה״ב עכשיו. עד כדי כך. ובאים המומחים ואומרים, בדרך כלל שחקני גולף לא יורדים כל כך דרמטית וכל כך מהר. כמו טייגר וודס, כאן משהו שקשה להבין אותו, אלא אם כן אנחנו נאחזים בעולם הפסיכולוגיה. ואני, כן, סיפור אחר מה... מהדיילי מייל הלונדוני, סיפור די, די שובר לב. אתם יודעים, ישנם שני אחים יהודים בבריטניה, אחד קוראים לו אד מילבנד והשני דיוויד מילבנד. דיוויד מילבנד היה שר החוץ הבריטי בממשלת הלייבור. עכשיו קמרון, הממשלה השמרנית בשלטון. אבל שניהם נאבקים על ראשות מפלגת העבודה בבריטניה. עד מלבנדו בן 40, דיוויד מלבנדו בן 45, והם אוכלים אחד את השני בפומבי. זה דבר לא פשוט, אף אחד לא רוצה לוותר על מנהיגות מפלגת העבודה. והכותרת בדיילי מייל אומרת, אולי תפסיקו כבר לריב. ולצער כך את אימא שלכם. <laughs> מה דעתכם על זה? טוב, יתר החומר ייזרק לפח, בשבוע הבא יהיה חומר חדש, ואנחנו נשמח להביא אותו באוזניכם. תודה לרשת סטימצקי על עיתוניה, תודה לסוכנות די A בזמן אמת, תודה לך, משה ספוז'ניקוב, נתב השידור שלנו. כל השבוע אנחנו באינטרנט, אבל כל השבוע, ואני יצחק נוי, שאומר לכם כאן, שבת שלום, הרבה בריאות. להישמע.